אז בוקר טוב לכולם. אני רוצה לפתוח באמת את יום העיון שלנו בנושא למידה באמצעות וידאו, יום עיון של מיטל. מיטל עורכת במשך השנה הרבה מאוד סדנאות וימי עיון בכל מיני נושאים שקשורים לטכנולוגיה ולמידה. זה בעצם היום עיון הראשון שלנו השנה, אנחנו ככה מאוד מתרגשים. בואו ככה נחשוב רגע איך על החוויות שלנו בשנתיים שלוש האחרונות, כן? אם אנחנו נזכרים באיך לימדנו ב-2018, ואז הכתה בנו הקורונה, ופתאום כולנו עברנו להוראה בזום, והמראות האלה, זה עוד יחסית טוב, כן? כי לרוב מה שאנחנו רואים מולנו זה טבלת שוקולד של ריבועים שחורים, והנה נגמרה הקורונה, והשאלה אם אנחנו חוזרים לאחור. הרבה מוסדות, אני יודע, באופן די דרמטי הודיעו שהכיתות, השיעורים חוזרים לכיתות. הרבה אומרים אנחנו אפילו לא הולכים להקליט את השיעורים, מי שרוצה ללמוד שיבוא לקמפוס. ודיברנו על זה שלא תמיד הסטודנטים שמחים מזה, רוב המרצים כן שמחים מזה, אבל האם זה באמת, האם העתיד הוא מין כזה בחזרה לעבר? לא בטוח. קודם כל אנחנו רואים כן כניסה של מה שנקרא כיתות היברידיות, ששם יש שימוש בווידאו בצורות שונות. שוב, למרות שחלק מהמוסדות שהשקיעו הרבה מאוד כסף בבנייה של כיתות היברידיות, כרגע קצת נסוגות מזה, הניחוש שלי הוא שאנחנו עוד לא, הכיתות ההיברידיות לא אמרו את המילה האחרונה, וההוראה בווידאו לא אמרה את המילה האחרונה, ואנחנו כן נראה חזרה ובעצם גילוי מחדש להוראה בווידאו. אני רוצה לשתף אתכם בסרטון, רק תגידו לי אם באמת, אם שומעים את האודיו שלי. The first time I was asked to teach online, I wasn't very excited. I'm super excited. I think because I was thinking of it as an online class. I think I failed to realize that online could mean out in the world. So 4 years ago, I set off to be the best online teacher I could be. It's never been easy. I still struggle being on camera. And I've had to learn loads of new tools. But it's been worth it. I want to share with you some of the awesome people and ideas I've encountered along the way. Yay! A few time-saving, low-tech tricks. For the first time I was asked to teach online, I wasn't very excited. I'm super... אז כמו שהסיבה שהראיתי את הסרטון הזה, אני חושב שמייקל וייט הוא מרצה שחוץ מזה שהקורסים שלו באנתרופולוגיה מאוד מעניינים, הוא באמת עושה שימוש מאוד מאוד מתוחכם בווידאו, וגם יש לו סרטונים שמאוד מומלצים על איך להשתמש בווידאו, איך לצלם גם בבית, גם בחוץ. ובאמת השימוש בווידאו פותח בפנינו הרבה מאוד אפשרויות שלא היו קיימות קודם. אבל צריך לזכור שיש לוידאו גם חסרונות. זה, אני תמיד אוהב, כל פעם שאני מדבר על וידאו, אני אוהב להראות את ה... את התמונה הזאת מתוך מאמר מ-2010 של מישהו שבנה איזשהו מכשיר, כובע כזה שהוא שם על הראש במשך 24 שעות ומודד את הפעילות המוחית שלו. עכשיו מה שאפשר לראות ששתי הזמנים שבהם פעילות המוחית הכי נמוכה זה או שהוא בכיתה או שהוא רואה טלוויזיה, כן? אז עכשיו תחשבו מה קורה כשאנחנו מכפילים את זה. זאת אומרת שאנחנו רואים הרצאה דרך הטלוויזיה או דרך וידאו, כן? אז באמת יש בעיה בוידאו, ושוב, ברק ידבר על זה, על העייפות וידאו, על זה שוידאו קצת מרדים, על זה שבעצם זה מדיום מאוד פסיבי, ולכן פחות מעורר למידה. וצריך לזכור את זה. מצד שני, מבחינת ההפקה, כשאני כותב טקסט, כשאני מכין מצגת, אפילו כשאני יושב, עומד בכיתה ומדבר, אם אני עושה טעות, אני יכול לתקן. ברגע שהפקתי וידאו, העלות של לתקן היא מאוד גבוהה, וכל מי שניסה להפיק וידאו עם לצורכי הוראה, יודע שהרבה פעמים אתה מקליט פעמיים בשלוש וארבע וחמש, עד שאתה מגיע לתוצאה הראויה. וכמובן אסור לשכוח את הנושא של נגישות. זאת אומרת,
סטודנט בא לכיתה או כשהוא קורא טקסט, אז באמת אנחנו מתגברים על, על הרבה מאוד בעיות של נגישות ומאפשרים להרבה מאוד סטודנטים להשתתף בשיעור, ואני לא מדבר רק על סטודנטים עם מגבלויות ראייה וכן הלאה, גם סטודנט בעיות קשב, יש הרבה מאוד בעיות של נגישות במדיום הזה של וידאו, וצריך לזכור את זה גם. בכל זאת יש סיבות, כן, זאת אומרת, דבר ראשון, בקורס מקוון, יש חשיבות לנוכחות של המרצה, ובאמת כשאני מקליט את עצמי בווידאו, יש נוכחות אישית שלי בבית של הסטודנטים כשהם צופים בווידאו, אני חושב שיש לזה בהחלט חשיבות מבחינת חוויית למידה, הסרטוט פה אגב הוא מתוך המודל של Communities of Inquiry, מי שמכיר, שם מדברים על למידה מקוונת, למידה מרחוק, שמשלבת שלושה מעגלים של נוכחות קוגניטיבית, נוכחות חברתית ונוכחות המרצה. ואני אומר, מבחינה רגשית לראות אותי מדבר, יש לזה ערך. דבר שני זה כמובן האפשרות של להביא תכנים מהשטח, בין אם זה לתוך הכיתה ובין אם זה לשיעור מקוון, זאת אומרת האפשרות שלי, הנה זה אגב סרטון מתוך מוק מפורסם של האוניברסיטה העברית על סקס ברביעייה מינית, עכשיו כמובן דרכי הפקה של מוק שאפשר למרצים לנסוע לאפריקה ולצלם שם, אבל תמיד כשאני מלמד אני יכול למצוא חומרים ויזואליים, סרטונים שרלוונטיים לשיעור שלי ולשתף אותם בהוראה, וזה בהחלט יתרון משמעותי. ועוד עניין של הדגמה. זאת אומרת, כשאני מדבר על נושאים פרקטיים, או בין אם זה, שוב, דיברנו על עיצוב, דיברנו על, לא דיברנו, אבל אם מדברים על, על הנדסה, כל מיני כימיה, ביולוגיה, מדעים, בהרבה מאוד תחומים, אני יכול לדבר הרבה מאוד על משהו, או לתת סרטון קצר שמדגים, וכשמדובר על מיומנויות פרקטיות, סרטון קצר של הדגמה, הרבה פעמים הוא שווה אלפי מילים. אז, סליחה, אין, ובשיעורים מקוונים יש גם את, את העניין של אפשרות לנהל שיחה, זאת אומרת, כמו שעשינו בתחילת המפגש הזה, אולי נעשה אחר כך, אם היינו רוצים להיפגש כולנו, וכרגע יש פה כמעט 50 איש, זה היה מאוד קשה לכולם להגיע לאותו מקום, באמצעות מפגש וידאו אנחנו יכולים לנהל שיחה, להחליף חוויות, לשמוע מה קורה במוסדות אחרים. אז כמה דברים על איך, האמת אני לא אדבר כל כך על איך, מכיוון שאני אני אשאיר את זה למרצים הבאים, כאמור הסרטונים של מייקל וש זמינים ברשת, אגב ככה נראה אולפן הוידאו שלי הבוקר, רק שתדעו מאיפה אני מדבר, אז כן, כמו, זאת הייתה הפתיחה שלי.